אני חושבת יותר צעירה. מעליזה. גם ממני היא יותר בוגרת. כן, אחת אחת. 9 שנים. אז למעשה עליזה הייתה אפילו בוגרת במשפחה. לא, הייתה יונה והיה נכון, יש מנחם, אבל אלה מנחים חורגים. חורגים. וחוץ מזה, היה עוד בחוץ לארץ שנהרגו במלחמה. נכון, היה מיכאל. אליעזר היה יותר צעיר ממנו, אבל מיכאל היה הבכור. אבא, בוא תשמע את הסיפורים, אבא. רגע, חנה, את אחות חורגת שלי, מה? אני אחות חורגת שלי. כן, מגולדה. את מגולדה והיא מהאימא הקודמת. צלילה, אימא שלה קוראים צלילה. צלילה, צלילה, יש הרבה צלילה אצלנו במשפחה. גם הילדה של אברהם, אתה זוכר? חנלה, כן. עוד מעט יש שם בר מצווה. כן, אנחנו ניפגש, נכון? יאיר, יהיה לחנלה. להדליק אותו אתה יודע. כן, צריך לשים אותו אבל שם מאחורי. פילה, מה שלומך? מה אתה חושב? זה לוויה רגילה? מה, דיברתי איתך? אבל את יודעת, היא יושבת פה מאיפה? איפה היא? היה לי לדייק באוטובוס. לא, יאיר היה בא לקחת אותה. מה שטויות? לא. יאיר, אתה יודע שחנה כאן כבר בשביל שעה אחת. עשיתי מצווה, הלכתי למצבה של יוצאים להבה, הדלקתי נר זיכרון שם, הלכתי לקנות נר וחזרתי. אבל אבא שלה פה. אבל אני לא יודעת איפה. לא מצאת? אני לא יודעת איפה. הנה, זה ממי זה אבא? זה בשביל יורם? ספר לרפואת שיניים. ספר לרפואת שיניים, אוניברסיטת תל אביב. יאיר. יפה מאוד, זה מי? זה ממך, נכון? לא, מהבית ספר. בית ספר. צילה. הנה גם צילה. רוצה לצלם את זה, אז בואי את. טוב, גם תצלם שם על המצבה. שלום צילה. שלום. אבא שלי, תשאל אותו. שלום קרן. מה שלומך, חמודה? אמא שלנו, עליזה. הנה השיר, והנה הקבר של ישראל, נכון? גלת, תראי. מה? הנה הקבר של ישראל. והנה זהב והרשקוביץ. שם גם את הצמחים זה... כן, הוא שם את הצמחים, נכון. תני לצלם בבקשה. איזה יופי של עציץ, זה משהו. הכוונה שזה כאילו זרוע כזו שבאמת למנפיסה בישראל. כן, מאוד יפה. מאוד מאוד יפה. איפה אתם? עם המשפחה, כן. זהבה גולדה הרשקוביץ. ואני גולדה. כן, יש. יש כוחות, יש... אבא? בואו תעמדו פה ליד המצבה. כאן. יפה, כן. תודה גל. מה? אמא, מה את אומרת על המצבה? מירי, מה את אומרת? על המצבה? איפה המוזיקה הזאת? בשואה? ערוץ צלילה. גם אלי בא. יש שם דברים שאתה אמרת, וסליחת. ואבא? הוא ישמע אותך אם הוא צריך? אנחנו נשכח לשמוע. איפה צלילה? מה זה? כן, צלילה. יתגדל ויתקדש מי רבה, בעלמא יברח חירותי וימליך מלכותי, ויצמח פורקני ויקרב משיחי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. ויש מרבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל,
ושמי דפיצ'ה בריחו, לעילה מן כל ברכתה, תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. צלילה, תגידי את זה בעברית. יתגדל ויתקדש שמו הגדול, בעולם שברא כרצונו וימליך מלכותו, ויצמיח ישועתו ויקרב לשפרו, בחייכם ובימיכם ובחיי כל בית ישראל, במהרה ובזמן קרוב ואמרו אמן. שמו הגדול מבורך לעולם עולמי, ברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתעצב ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמו של הקדוש ברוך הוא, למעלה מכל הברכות והשירות והשבחות והנקמות שאנו עומדים בעולם, ואמרו אמן. יהי שלום רב מן השמיים ונכתבים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים את נשמת אמנו סבתא עליזה בת אליהו הרשקוביץ שהלכה לעולמה. ואנו כאן בנותיה, בנה, חתניה, כלתה, נכדיה וניניה, קרוביה, ידידיה, מכריה ומוקיריה, כולנו מתפללים לעילוי נשמתה. לכן בעל הרחמים יסתיריה בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתה. השמיים הם נחלתה ותנוח בשלום על משכבה, ונאמר אמן. אשת חיל מי ימצא ורחוק מפניני מכרח, בטח בלב בעלה ושלל לא יחסר. גמלת הוא טוב ולא רע כל ימי חייה, דרשה צמר ופשתים ותעש בחפץ כפיה, הייתה קוניות סוחר ממרחק תביא לחמה. ותקן בעוד לילה ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. זממה שדה ותיקחהו, מפרי כפיה נטעה כרם, חגרה בעוז מותניה, תאמץ זרועותיה, טעמה כי טוב שחרה, לא יכבה בליל נרה, ידיה שלחה בקישור וכפיה תמכו פלט. כפה פרסה לעני וידיה שלחה לאביון, לא תירא לביתה משלג כי כל ביתה לבוש שנים, עוז והדר לבושה ותשחק ליום אחרון. פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה, צופיה הליכות ביתה ולחם עצלות לא תאכל. קמו בניה ויאשרוה בעלה ויעלליה, רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה. שקר החן והבל היופי, אישה יראת אדוני היא תתעלל. תנו לה מפרי ידיה ויעללו לה בשערים מעשיה. צבי. לפני 62 שנים, פגישה מקרית וגורלית. עליזה, עולה חדשה, ללא שפה וללא קשיים וקשיים בעבודה הפיזית, מטיילת על שפת ימה של תל אביב הקטנה. אליה ניגש בחור בבגדי עבודה, מציע לה בפשטות תירס וחיבה. התפתחה שיחה, היא מספרת על ירושה, מחשבותיה לחזור לשם, לוורשה. שם היה לה מכל טוב, וכאן בארץ כספה אזל וקשה לה. הוא מעודדה, מבטיח שיסדר עבודה למענה. בפגישותיהם הנוספות הביאה לבית הוריו, וכשביקש ידה, הגישה לו יד חבולה, והוא נשקע בידה וסיפר לה על מחלתו וקשייו, שנאלץ היה לאחר המלחמה לנסוע לדרום אמריקה לחפש עזרה למשפחה שחזרה לתל אביב בכנרת, ושם מגיעה. המשפחה הייתה בחוסר כל, גם בית לדור לא היה להם. הוא הבכור באחים שהמריץ את המשפחה כולה לעלות לארץ ב-1912, להינתק מחיים טובים שם. הוא חש אשמה כבדה למצב המשפחת המגינים. לא ידע פחד. הוא שגייס בוגרי גימנסיה הרצליה לעזרת הגליל. ביקשו שישאר שם כחבר והצטרף לקבוצה בגליל, אך הוא העדיף את כנרת הקבוצה. שם בנה צריף על חוף הכנרת, וכשפרצה מלחמת העולם ותושבי תל אביב גורשו, רתם זוג פרדות ועגלה ונסע לחלק משפחתו, הביאם לצריף על הכנרת ודאג לכל מצרכיו. בתום המלחמה חזרו כולם לתל אביב הקטנה. הורים, אחים, אחיות, תשושים וחסרי כל, אפילו ביתם בתל אביב נעלם, כל הונם אזל. הוא הבכור שהמריץ, הוציא את משפחתו מחיים טובים ברוסיה.
הוא שריכז ובכתה וליבה גואל, שזכתה לישראל כמו שהוא. הגורל האכזר והמיטיב הפגישם, והיום מציעו לה קבר לידו, והמשפחה הגדולה מאחדת אותם שנית. חיי ישראל ועליזה ייזכרו לכולם. הם הולידו משפחות רבות. אני רוצה לקרוא קצת מהשיר של הראשונים, המילים שמקשיב, וגם עוד משהו. השיר שנכתב על המצבה נקרא פגישה לעין קץ של אלתרמן. כי סערת עליי למצח הנגנב, שב חומה עצור לך, שבתי ביתיים, תשוקתי אלייך ואליי גנך, ואליי גופי סחרחר עובד ידיים. לספרים רק את החק והשופטת, פתאומית לעד עיניי בך אלומות. את ברחוב לוחם שותת שטויות של פטל, תעלמי אותי לאלומות. אל תתחנני אל מסוגי ניגשת, לבדי אהיה בארצותיי אלה. תפילתי דבר אינני מבקשת, תפילתי אחת, היא אומרת, לך. עד קצווי העצב הדיינות אליי, ברחובות ברזל ריקים וערכים, אלוהי ציווה מסקר עלייך, מעולמי הרב שקטים וצמחים. טוב שאת ליבנו ידך לחדר, אל תרחמי עודו איפה ירוץ, אל תניחי לו שיעפיל כחדר, בלי הכוכבים שנשארו בכם. ועוד אפשר? טוב. אני לא הולך לבכות לה. גדול הכאב ולא נתפסת העובדה שאמא סבתא עליזה הנצחית איננה עוד. היא הלכה בשמחה, בחיוך וללא כאבים, באמצע אושרה, ממנוחת הגוף אל מנוחת הנפש, כאילו כך רצתה, ונשמר צלם האנוש שלה וכבודה לא חולל. ולכן לא נלך לבכות לה. באנו איפה להיפרד ממנה לעולמית. עבר חודש וההכרה חודרת אט אט. עכשיו כבר איננה ולא נוכל עוד לראותה לעד. אם נביט אחור ונראה חלפו ימיה בגידול ילדיה, בטיפול מסור בבעל ידוע חולי, ואחר בגידול נכדיה, בהמשך העזרה לילדיה, בטיפול בבעל הנוסף, ורק בגיל 80 יכלה לשבת ולהביט בגאווה על יצירותיה להתפאר, ו11 שנים היו לפיצוי על ה80 הקשים. שנותיה עברו חלפו ואנו לא נבין זאת. ללא מנעמי החיים, צעירותה ובחרותה בעבודה קשה, ללא חשמל, עבודה ביום בחוץ ובלילה בביתה, ניקוי, תפירה ותיקונים, ללא חשמל, לאור הששית נפט מפויחת, ללא גז לבישול וים הבליחה, בחדר אחד כל החמישה, ושירותים בחצר מאחור משותפים לכמה משפחות. לא רדיו, לא טלוויזיה, לא מכונת תפיסה, לא קולנוע, לא תיאטרון, לא מסעדה, לא סוף שבוע, לא בילוי, לא כלום. ומה כן? מה החיה את חיוכה ואת תקוותיה, את שמחת החיים? ומה נתן לה כוח להמשיך וליצור יש מאין? אין זאת כי אם ההקרבה, הנתינה והעשייה הם שהביאו לה את התמורה. היא שאבה את האושר מעבודתה ומשמחת ילדיה. לקבל לא אהבתה מאומה, מתנה לא שמחה את ליבה, והיא מיד העבירה אותה הלאה לאחד מילדיה ונכדיה. אך כשנתנה מעצמה ובלי בקשות, היה האור בעיניה והחיוך על שפתיה. משפחתה הגדלה הייתה מקור גאוותה, והמטרה הקדושה לשפר, לתקן, להוסיף, לתת את כולה, מילאה אותה באופטימיות תמידית, ולה עצמה לא נותר מאומה לבד משמחת הנתינה. נכדה ישראל כתב לפרידה ממנה. אם נצח הייתי באותן פעמים ספורות שהואלת לקבל ממשהו ממני, אלא שהיית אסירת תודה שבעתיים כאשר הואלתי אני לקחת ממך דבר מה. כמה קל היה לעשותך מאושרת. והוא ממשיך, מלאכים טובי לב נוטלים כעת מידך את שאריות בשר הלוויתן בשור הבר, אבל כלום יש ספק כי את המשובחים שבנתחים את שומרת לנו. ונכדה יורם שלח מפילדלפיה בפקס. תמיד תורחת, תמיד דואגת למישהו ותמיד נותנת. קשה לי לעלות בזיכרוני את סבתא מקבלת או מבקשת. אינני מצליח להיזכר בסבתא מתלוננת על משהו. ייתכן כי כוח הרצון
והסירוב לשקוע בתוך עצמם. והניסיון המתמיד לסייע ולתמוך הוא סוד הנעורים הנצחיים של סבתא, וכך אולי הצליחה לשמור על צלילות המחשבה ועל החיוביות עד יומה האחרון. מתוך כך אולי יובן מדוע נבחרו השורות המתנגנות ברקע להיות חרוטות לנצח על מצבתה כמוטו ממצה של סבתא עליזה. היא הייתה גאה בילדיה, בנכדיה ובנייניה שמעולם לא החזיבו אותה, והעולם ננצרו בליבם את הטוב והאהבה שהנחילה להם. רצינו רק עוד אורכה, דחייה קצרה שלא הושגה, כמו שורה שכתבה נכדתה נטע. מה רציתי שתזכי להכיר את ילדיי ושתהיה עוד הרבה זמן סבתא שלי. סבתא עליזה היא חזקה שם למעלה. את הדגים הממולאים לשבת איננו יכולים לקחת, חכי לנו. בסוף כולנו נגיע במוקדם ובמאוחר, ותשמרי לנו את המקומות הטובים ביותר לצידך. היי שלום. היא שתלתה בקורי משפחתה והצילה כל קרוב מפינה אפלה. היא שהייתה כמכוח המשיכה ולכדה את כולם סביב אצבעה. היא הייתה והלכה, אך השאירה ליבה שנמשיך לעלום בעוצמה בלב כל אחד אותה הכירה. סבתא עליזה שלנו, זכות גדולה היא לנו להשתייך למשפחתך, כילדי נכדיי, כנינים. לא אחת התחשק לזכור שמותינו, ולמי אנחנו משתייכים, אך תמיד היית גאה בנו. אמנם לא זכינו בשנים רבות עימה, אך את מורשת חייך עסקי ללמוד מבורנו, ונפעיל לבנינו ולאלה שיבואו. אנו, כל המינים, גאים בזאת שהיית סבתנו היקרה, ונשארת כבחייך, אות ומופת וממשיכייך. ליבי פתח כואב. עיניי בחלומות, ברחוב לוחם שוטט שקיעות של מטר, העלמי אותי לעלומים. תגיד לי גשר,
זה לא מכוון, זה יצא כך שהאנדרטה הזאת מכוון, קיבלנו את זה כאן, אבל סך הכל זה... צבי, תסביר לנו מה עשית לנו פה. מה... רגע, אבא, אנחנו רוצים לשמוע מצבי זה משהו מדהים, רוצה לעשות את הפסק שהוא לא אמר פה את הדברים. זה סלע טוף מרמת הגולן. גלי. שמהותו זה לבה שהיא חזקה ביותר, היא כולה מחוררת, חורים, שהיא סופגת מים, היא סופגת מים עד למעלה, ושיח יכול לגדול בסלע הזה גם בלי שמשקים אותו, אלא ממי הגשם, או אם יש בסלע מלמטה מים. זה סלע טוף שמסמל את החוזק של רמת הגולן. בדיוק כמו שהמצבה של ישראל זה סלע של בזלת מהגליל, שהוא בא במיוחד מהגליל, שבנוי כמו חומת המגן שהייתה בתל חי. וכאן הכנסתי צינור, לא צינור, חתיכת נירוסטה מבריקה ויפה, שזה הברזל החזק ביותר שישנו במתכות, חזק ביותר, שמושיט יד לישראל ממצבה למצבה. זה היסוד שלה, רצינו לסמל את החוזק שלה עם הקשר של בעלה. מישהי שריד פה, צריך להסריד את זה עם ההסבר הזה. למה לא אמרת לי? כל בסדר. כל הזמן היא מסתירה. כל בסדר. אני ממש לא יודעת. בנוסף לזה שתולים פה שני שתילים של שתי הבנות כביכול, ועוד יש שתיל למטה של קקטוס חזק, שזה הבן. שלושת הבנים יש פה שלושת שתילים שיגדלו בסוף הסלע הזה. קוץ, מה שנקרא קוץ בתחת. שזה הקקטוס מאחור. גלי, זה הקקטוס שהבאת לו? זה הקקטוס שהבאת? לא, זה עבד עליי. הנה קרן, זאתי בת דודה שלי, עשתה לבושות, אני שמח בזה. אני הולך למצוא את זיו. לזוז. את מי זיו? את מי? כן. זה דני, חייך עצמה. זיו, אל תברח מצלמה. איפה מושיק? זהו מושיק. אני לא רואה אותו כי מישהו מזיז לי. וזה לא אני. רגע, אני רק אקטין אותך מושיק קצת. של מי המצלמה? הנה, מושיק, זהו דוד שלי נגיד, כן. נגיד, למה נגיד? כן, כן. לא צריך לחשוב פעמיים. זה סבא, מרים, טוב מאוד. המטפלת של סבתא עליזה. לפי זה, לא, אני יכול לקבל. שאני שמנה מאוד. תודה רבה מותק, תודה. אין בעד מה. יהיה בריאה. אוי עליזה. כל כך היא. הספר הזה יש פה בטח כל כך המון. האישה הזאת, הפנים שלה כל כך טובות, כל כך היא. עליזה הרשקוביץ, בת אליהו טל, תרצ"ב תשנ"ז 1905-1996. הוצאה לידי המשפחה ליום ה-30 למותה. יום גילוי המצבה, תל אביב, ט"ו חשוון, תשנ"ב, 28/10/96. רעם דפים שהמון אנשים כתבו, לא רק לה אלא עליה. אחד הנכדים אומר, התעניינת בכל אשר קורה לנו. התעניינת בכל אשר קורה לנו. אשת שיחה שתעמד לספר בכל נושא. נכדייך יעבירו את המסר לילדיי, ואנו נמשיך לספר עלייך לילדינו. זכות גדולה לי להיות נפגעת. וזכות גדולה לי לידיי להיות חלק ממך.
ראשים עמוקים לעמוקים, כאן בארץ ישראל. סבתא, הלכתי לבלי שוב, עולם בליבנו למסכתי. בכדך אוהב ומשה. אחת הלילות כותבת, לסבתא שאף פעם לא אשכח. לסבתא שאף פעם לא אשכח, אני חושבת שהייתה לי זכות גדולה להכירך. לסבתא שדיברתי איתה כחברה קרובה ולא כסבתא רגילה. מכל המחזים לי הייתה את החוויה לראות אותך בבת מצוותי, ומה שאף אחד אחר לא יחווה חוויה הזאת. אשת תכולה עם רצון לעזור. אף פעם לא הייתה בעצמה לחשוב עליה, לחשבה רק עליה. אבא ואמא סיפרו לי שלא ידע מה זה בילוי או חנויות בגדים. תמיד אמרה שאפשר להסתפק במה שיש, ורק אם ממש לא שצריכים, אז קונים. ומה שעוד סיפרו לי שהייתה אישה. דיברתי לה כאל חברה. תמיד הזכרתי לה כמה האודם שלה יפה, ובגדיה ממש באופנה. ותמיד העלתה חיוך על הפנים. לסבתא שאף פעם לא אשכח. אוהב אותך תמיד וישמור אותך בליבי. וישמור עליך מלאכי שמיים, ושאת תשמעי עליי משמיים ותרחפי עליי. שלך נינתך אוהבת. עוד אחד מהנינים כותב, לסבתא. היא הייתה לי סבתא שלישית, אומנם הכרתי אותה זמן קצר ונפרדנו. היא אהבה לתת, להעניק. כשבאתי אליה אמרה לי תמיד, מה נשמע גלילה לשני? סבתא אצל חיי. מצער אותי לדעת שהיא איננה, אישה חזקה וחכמה. סבתא אהובה ואם מופלאה, היא איננה, בלעדיה זה לא אותו דבר. מצטער, אין מי שיצבות את חיי. באהבה, גל מינך. כל הנינים כותבים, לסבתא אהובה שלנו. זכות גדולה היא לנו להשתייך למשפחתך, כילדי נכבדייך, כנינים. לא אחת תקשיב לזכור שמותינו, לא אחת תתחשב לזכור שמותינו, ולמי אנחנו משתייכים, אך תמיד הייתי גאה בנו. אמנם לא זכינו בשנים רבות ממך, אך את מורשת חייך נזכה ללמוד מהורינו. ננחיל לבנינו ולאלה שיבואו. אנו כל מנייך גאים בזאת שצוותנו לקרב. ונשארת כבחייך אות מופת לממשיכה. יהי זכרך ברוך, קרן ויגדל דור בן, שרתם בעל אבנר יאיר, מנייך אוהבייך. לירדן וכל ה... או יותר טוב, או יותר נעים. הכל לא עדים יותר. הכל בזמן, הכל נקי, הכל... עוזרים לי הרבה, ככה שאני לא צריכה לא להתלבש, לא שום דבר. ומרים? מרים באה ב9 עד 10 שעה, וב4 עד 6 שעתיים. ובבוקר את עושה עבודה? כן, בעבודות עד אחרי האוכל. ארוחת בוקר אני עושה את השטויות. זה גם כן לא, זה נצחק, אני אוהבת לעשות את זה. וזה עובר הזמן. יש לי עיתונים, יש אוזניות. ולמי את תצביעי, את יודעת? מה? למי תצביעי בבחירות? בחירות אני חשבת 29. ולמי תצביעי? בשביל מי? אני אצל פרס. לא ביבי נתניהו? לא, הוא רק רבע, יש 4 מפלגות שלו. ויש לו אפילו 4 מפלגות יש לו. יש לו את רפול. זה ראש הממשלה.
אבל הוא יבחר אין מה לדבר, יש לו הרוב. כי את תבחרי בשבילו. גם את תבחרי בשבילו. גם את תשימי לו... את עבודה? כן. טוב, אז אני ביום הבחירות, אני אבוא לקחת אותה. ביום שישי תבוא צלילה וגליה. אני יודעת, כן, אתמול דיברתי. היום דיברתי עם צלילה, לא? היום דיברתי איתה. היום. ביום שלישי באים ב4, 3:30 בערך. ואז פה יושבים עד 6, וב6 עוברים ארוחת שבת. אבל הייתה פה היום, איך קוראים לה? מרים הייתה לי יותר זמן. מרים הייתה יותר זמן היום. יותר זמן. נכון? כן, אחר כך היא הולכת לקחת מונית, זה 13 שקל, ונוסעת עם מונית, לפעמים. עם מונית מיוחדת? לא, היא הולכת. אבל היא בסדר גמור. בסדר. היא הבת של מי? היא מיריק של מי? כן. של בת שבע. של מי? לא זוכרת. את לא זוכרת שמירי היא של צלילה? מה? את לא זוכרת שמירי היא של צלילה? כן, מירי של צלילה, נכון. נכון. מירי אחריך, נכון. גם משה ישנו. מירי, מה זאת אומרת אחריך? אחרי מי? היא הבת של צלילה. מירי זה בת של צלילה. יש לה שני... ביום שישי בבוקר? איפה? אני אבוא איתה? היא הצליחה, יש לה שני... הבית איתה? למי? מירלי. לזאתי של צלילה. צלילה יש לה 3 ילדים, נכון? כן. 3 בנים והיא הבת הזאת, מירי. היא הייתה מורה. ו... אז ביום שישי תבוא צלילה. כן. וגליה. וגליה וסמי. ונטע גם באה? מה? נטע באה? נטע באה. מי זו נטע? נטע זה הבת שלך. יפה. זה נטע כן. היא באה בכל יום רביעי? לא, היא באה מתי שצריכה לבוא. כן. יפה. יפה. ומרים, יש לה מספיק כסף למרים? יש לה יותר מדי, אתה קנית לה 4 זהו, כרטיסים לטלפונים, והיא טובה מאוד, לכל אחד שאין כרטיס אז היא נותנת את הכרטיס שלה. בסדר, זה בסדר, ככה צריך להיות. בן אדם צריך להיות טוב. נכון? למה שלא יהיה טוב בן אדם? אבל נשמע... למה לא? למה כי לא צריך. אם אחד לוקחת בעל מהאוטו והכל, והיא לוקחת את הכרטיס שלה והיא מדברת 7 שיחות. נו, אז מה? טוב, אני מפסידה את הכרטיס. אבל זה בן אדם שצריך את זה, שאין לו טלפונים מסכן. זה מישהו שאין לו. זה לא כזה. לא, כן, אבל יש לי על מה? על זה מה שאתה רוצה. כן, אני מצלם אותה. ואחר כך אפשר לשמוע את זה בווידאו. זה אפשר בווידאו. ככה, איך הרגליים בסדר?
אז הכל בסדר. הרגליים גם? גם. אבל קשה ללכת. לא. קשה ללכת, אינני יודעת. קשה ללכת, אבל הולכים. ומה עם השיניים שלך? השיניים יהיה בסדר גמור. התחתונים התקלקלו, נשברו. יסתדרו, ישפשף ביום רביעי, אחרי שבת. הוא יסתדר את זה? כן, בטח. מי זה יבוא? מי יבוא? זאת יבוא, מרים, המטפלת, תבוא איתי, ובלי תור יקחו. הוא לא רוצה עוד כסף? הוא לא רוצה עוד כסף? לא, הוא לא רוצה כסף. הוא קיבל 120 שקל. אז זה כולל את האחריות? כן. יפה. יפה. מתי אתה תלך לישון? לישון היום ישנתי כל הלילה, היא ישנת טוב מאוד. כן? טוב מאוד. הרבה שעות, טוב. במיטה טובה, הכל בסדר. והיא מרגישה טוב פה. אבל תמיד היה תיק כזה של תעודת זהות ופנחס חבר. זה אצלי. אפור הכל שתחזיק את זה. זה אצלי, אני שומרת. ברמת איפה אני זה לא יודעת. אני יצאתי פה בלי כלום, אבל יש דברים שם, ולא... איזה קומה? בקומה 11. זה בבית הזה או בבית אחר? בבית הזה שכבר מסרת את המפתחות. אבל אנחנו לא בבית הזה, נכון? לא בבית הזה, אבל הייתי אחר כך, ב-12 אולי, ומשם באתי לכאן, תקף. באתי לכאן, ובאתי לכאן, אז אמרו זמנית את יכולה להיות. ורצו אותי. יפה, פה זה... אז את יכולה להישאר פה לגמרי. כן. אבל שם השארתי הרבה דברים. באיזה דברים נשאר? איזה דברים? באתי בלי כלום מה שלבשתי ובאתי כאן. אבל כל הדברים אצלי, זאת אומרת זה נשאר, אני לא... השארנו במזוודות הכל. מהחדר שיצאתי או לא יצאתי משם. בסדר, אבל כל הדברים ישנם, שמורים. זאת אומרת, התעודת זהות אצלי בבית, והפנקס קופת חולים. הקברות גם כן. כן, הקברות לא גונבים. לא גונבים קברים. לא. היה המקרר הקטן, זה גם שלי. נכון, זה... קניתי את זה ב-500 שקל. נכון. מזמן. טוב. תבידי, עכשיו הזה הטלוויזיה בסדר. ואת רוצה לראות טלוויזיה עכשיו? או את רוצה ללכת לישון? לא, לישון יש זמן. עכשיו בסדר, אני אראה מחר. التي جمعت بين كافة الحروب لإسقاط ومقاومة الشركاء وقوات الأمن المختلفة منذ عام 1948 وحتى يومنا هذا. עכשיו 1 בצהריים? מה עכשיו? אבל עכשיו כבר 7 בערב. עכשיו 7 בערב, נכון. אז אכלנו ארוחת ערב. כן, אבל עכשיו לא 1 בצהריים, עכשיו צריך ללכת לישון. אכלנו דג מלוח, גבינה לבנה, גבינה צהובה, גיס, דברים טובים. ועכשיו את לא חושבת שצריך ללכת לישון? בשעה 7:30 בערב לא צריך ללכת לישון? לא, ב7:30 לא. ב8:30. כן, אבל למה משכיבים את כולם כבר? 2006. קמים ב6. אבל כבר משכיבים בחדר את כולם. באים מהירים, מתלבשים,
ורוחצים. כן, אבל עכשיו באים להשכיב אתכם. מלבישים את הבגדים, הכל יפה. אבל עכשיו באים להשכיב אותך. היום לא, זה ב7:30. זה יהיה ב7:30. وفي حيفا فتح صباح اليوم معرض سلاح البحرية أبوابه أمام الزوار لعدة ساعات فقط ليشاهد المواطنون بعض الصناعات الحربية الإسرائيلية والأجهزة الفخمة. الأول שלום סמי. אל תגיעי ביד, לא לגעת. לא, אין דלת. אל תגיעי ביד, לא ביד. מה נשמע אימא? הכל בסדר. כן, יופי. ואיך המטפלת? המטפלת בסדר, יכול להיות שהיא תבוא היום. כן, תבוא היום? למה שהיא תבוא היום? למה היא צריכה לבוא היום המטפלת? היא רוצה לבוא, לראות אותה. כן? יופי. באמת לא ראינו את הכל. זה יום שישי שבוע. ואיך את מרוצה אתם הולכים בהליכון? בהליכון הולכים, אבל נכון. אבל כבר נסגר פעם אחת. ביום רביעי הזה, אחרי שבת. אבל זה יותר נוח בשבילי, כמה דיון, כמה אבל אם זה יהיה מונח טוב, אז אם זה יהיה מונח טוב, אז זה יהיה יותר. לא ראינו אפילו דבר. ואת אוכלת טוב, הכל סמי, אתה רוצה עם סמי? בסדר, תביא לך נושא. שלישי בתל-אס, ב8:30 רמת אביב ג' הם יפים. את לא רוצה ללכת לחדר האוכל? אולי אני אקח אותה לאוכל. ב9:15 עובדה עם אילנה דיין, עם הסרטה אושוויץ כילדה. עכשיו היא חוזרת לפולין, לאישה שאספה אותה מן המוות. וב10 לילה גוב עם גידי גובה מארח את חיים יבין, להקת רוקו, ורכז מכבי תל אביב, עודד צח. שלישי בתל-אס, אתם לא לבד. ינסה קצת מאוד טיפה. למה היא לא יודעת? היא אומרת שאת אישה טובה, היא לא יודעת מה שהיא מדברת? Sally, never go on. היא אומרת את האמת. What do you say? Is the boss lady worth it? האם אתה פוקד? כן? I know. והאוכל בסוף את מוכן האוכל. Logan, I don't know if there's to talk about. This could be a very significant week for us. Could also be a very dangerous week. What do you want? מרים, היום אולי תבוא בכל זאת, נכון? I want you. וואו, זה כסיני על השולחן. תביאי את עדיין, ספר לא כל כך חשוב, כי יש לך להפסיק לדעת זה. לא, לא. מה? אתה עכשיו תל לשתות? לא, בשבילו Fancy that company starting to go under? I'll be like a knight on a white horse faster than you can say chapter 11. Chapter 11. From what book? Just keep me posted. I want to know. See that you're pregnant. All right, then do something. Do something. Can't you do something? I can't lose this baby. Don't you see that? I can't lose my baby. Calm down, Mother. It's only trying to help. You don't appear to be bleeding. Do you feel any pain? Everywhere. You know, all over my body. I took a terrible fall. All right, I don't care about that. I only care about my baby. She took a fall. She's pregnant. All right, I'm here, Sally. How you doing? I just told you nurse. I took a terrible fall.
מה יצחק הילד? From your office? No. It was this. It was my mess. That's what made her fall? Look, let's just clean it up, okay? It was me. It was my fault. So saw the baby. How's the baby? I don't know. Son? Sally? What have I done to you? You see? I want to keep your mother here in the hospital. Just to keep an eye. Could mean nothing. Also mean in the first stages of a miscarriage. But you haven't been bleeding for the past couple of months, have you? No, there's nothing. You know that. It's in the fairy tale, Lotus. הפער עם פרץ נתניהו This is in the fairy tale. לימון שם לא היה שש אחוזים או 5% נתניהו. You have a plan? כן. זה ב-29 למאי עכשיו. If I really thought in my heart that Eric and I didn't have a chance, then I wouldn't fight for it. מופתע מאוד I love לא it. אני אצביע And if it isn't going to work out between us, then I have to give it over. I have to let him get on with his life. גם הוא רואה אותך. Well, I've been thinking about this. למי הוא The way מביט? Eric has responded to me, הוא רואה גם I think בלבוש. I swear not to know the difference between romantic love and just אז אם נשאיר לך את העיתון, אני חושבת שתקראי. לא, אני אקרא את זה בנרגע. אבל זה מעניין, זה מעניין, כי יש לך עוד כאן. תראי מה כתוב פה. and that he doesn't want to end the relationship. לא, פה. מה כתוב? רגע פה זה כתוב על כחול. I think it's a cry to bring back the past. ראש הממשלה ויושב ראש מפלגת העבודה שמעון פרס הופיע אתמול במרכז הבין-תחומי ללימודי משפט ועסקים. וקיבל לחיצות ידיים חמות מהסטודנטים. כתבו בדיקה שיר ואחר כך יבנו. הנה את רואה כתוב פה מה אתמול נחתם בניו יורק ההסכם בין הבנקים השוויצריים לנציגי העם היהודי. ועדה מיוחדת תבדוק למי שייכים חשבונות רדומים של יהודים מתקופת השואה. הערכה כ100,000 ניצולי שואה או יורשיהם סבולים. את ראית את זה? אינני ראיתי את זה. טוב, אני קוראת. בלי משקפיים? בטלוויזיה את רואה בלי משקפיים? כן, אם זה מחכים מהר. שזה עובר מהר, התרגום. כן, אבל את רואה טלוויזיה. ואת קוראת בכלל בלי משקפיים. ואת מרגישה טוב. יותר טוב מרגיש. יותר טוב מרגיש. להתבחר. למה את חושבת להיבחר? להיבחר. לבחור בפרק. למה צריך לבחור בפרק? צריך לבחור בפרק, הוא הכי נבון. הוא בשביל עובדים. ולא בשביל העשירים. אבל סמי בוחר בנתניהו בליכוד. שיבחור. גם נתניהו רוצה. אבל הוא פרץ יותר טוב.
יותר מבוגר, יותר נבון. היא יודע ערבית. וכן, נכון, יש שם הרבה עשירים, ילדים מאוד עשירים, אבל הם שולחים לארץ. זה איתו ששבת, ככה אני לא צריכה למה היא באה? מקשקשת, משחקת משחק, כמו ילדים. אבל את אוהבת לעשות את זה? כן. ויש גם הרצאות, אבל יש גם הרצאות? יש גם הרצאות, כן. רגע, אבל אחרי התעסוקה, איזה את הולכת לאכול? אחרי התעסוקה גודלים בצהריים, את אוכלת? כן, בארוחת בוקר, אוכלים ב8, וב9 כבר נכנסים לתעסוקה, אז עובדים כמה שעות. כולם עושים את זה. הרוב רוצה להתאמן להם מה יעשו בשלוש שעות, בינתיים העוזרות. אבל אם מרים לוקחת אותה. מסדרים את המיטות ואת החדרים ונקים. אבל את לא הולכת לתעסוקה, את קודם הולכת עם מרים, מהבית יש לך עם מרים. מהלפעון הולכים קצת ברגל. לא להתעייף, שלא תתעייפים. לא הרבה. פחות משפחות. לא צריך. היא גם יש לה מכשירים שהיא מוציאה את הכל מתוך הדרך. מדדה לך לחצן וכל? זהו חילוקה. כמה 3 ימים וכשהרגשת טוב את יכולה לעשות לך את זה כדור? לא כדור אחד. מרים כסף לקחה אותך לארוחה? נתנו כדור וזה עזר, וזה עבר בשנת הצעים. אני נותנת כל יום כדור, כל יום כדור כזה, שזה מקבל את הרשימה. זהו זה. עכשיו בסדר, לגמרי. כן, זהו זה. המון, כן, המון. כן. לכם הנה עדכון חדשות קצר, ראש הממשלה שמעון פרס עדיין לא החליט אם להורות לצה"ל לצאת מחברון הגיע לראות שאלי, אבי הגיבור, פשוט הופל מהשמיים. צ'יפ בן רובי, יליד האזור, הוא פוליטיקאי ליברלי ואיש יחסי ציבור ממולח בלאגוס הבירה. הוא ארגן את בואנו לניגריה וזוכה לתשואות רבות על כך. בני המקום מודיעים עד כמה מהלך כזה מורכב ומסובך, וכמה חוטים צריך למשוך, וכמה שוחד יש לשלם בדרך. טקסטיל עושה לי המון פקקי שם, גומפות קטנות שיש בהם חרקים, דרכי אפר, גרעינים שחורים וגם לבנים הייתי מעניין, וגם כוסות מים למשל, או כוסות שלא של מים, של מיץ, כשאני עובר ברחוב. אז אנחנו אני חושב על העולם, הוא מסתבך במחשבות, מה פה יכול לקרות, איך זה יכול להיות. אני חושב על העולם ושואל את עצמי שאלות, כל מיני שאלות שלנו, מסתבך במחשבות, מה פה יכול להיות, איך זה יכול לקרות. אני חושב על העולם ושואל את עצמי שאלות כמו מי, למה, מדוע, כיצד, אם ובכלל, מה זה קורה, דמיון או מציאות, ואז אני תופס את עצמי ואומר,